עורכת הדין מורן סמון, שלום, ערב טוב לך. שלום. מנכלית משותפת במכון לניהול משברים במשפחה. טוב, תכף נגיע לפרשת גבי קזית, ובכלל גל ההטרדות המיניות, אבל קודם התייחסות שלך לדברים האלה. יש אולי שתי דרכים שבהם אפשר לסכם את הפרשה הזו. מצד אחד לומר, כל הכבוד לפרקליטות שערב פתיחת משפט מושכת את כתב האישום, מבטלת אותו, אבל מצד שני, ההתנהלות והעוול שנגרם לאדם במשך שנה שלמה. אז נתחיל עם כל הכבוד. ובאמת נורא, נאמר לפרקליטות תודה רבה שהחלטתם יומיים לפני פתיחת הליך משפטי לעצור את, את העגלה הזו לפני שהיא מדרדרת. היה צריך לעשות את זה קודם. את העבודה היה צריך לעשות הרבה קודם ולא לתת לבן אדם לשבת שנה שלמה במעצר בית ועוד 34 ימים אם אני לא טועה במעצר. העוול שנגרם פה הוא מאוד מאוד גדול ואני חושבת שצריך, אם אנחנו בעניין של הפקת לקחים, אז קודם כל, הפקת הלקחים צריכה לבוא ביחס למשטרה. העבודה של המשטרה היא עבודה כזו שלא הושלמה. היה צריך לבצע את כל הבדיקות, להצליב עדויות, לבצע אימות כמו שצריך, ולא לחכות שנה שלמה עד שמבטלים את כתב האישום. זאת אומרת, לא בכלל להגיע למצב של הגשת כתב אישום. כן, אבל אם כי צריך לומר במקרה הזה של הפרקליטות שמבססת את, את, את כתב האישום שלה על חומרים של המשטרה, שגם היא הייתה צריכה מן הסתם לבחון אותם ולהגיע אולי למסקנה הזאת עוד קודם, אבל זה לא קרה לצערנו. טוב, בוא נלך על עניין גל ההטרדות שאנחנו חווים. את לוקחת נשימה עמוקה, אני לוקחת אותה, כן. אני לוקחת נשימה עמוקה כי השיח הוא בכלל לא על הטרדות מיניות. השיח הוא על בריונות ברשת. הטרדות מיניות יש, צריך לטפל בהם, ואני קוראת כאן ועכשיו לנשים שהוטרדו, קומו, תגישו תלונה. רגע, למה את מגדירה את זה בריונות ברשת? אני תכף אגיד למה. מה, אישה שמספרת, כותבת פוסט שהיא הוטרדה לפני כמה שנים, זה בעינייך בריונות ברשת? אני חושבת שאם זה עבר את תקופת ההתיישנות, כן. ונשים החליטו לקחת את החוק לידיים, ולעקוף את הוראות החוק, ולכתוב את זה, אך ורק בפוסט שהן יודעות מה קורה ברשתות החברתיות, כי הרי מה שהפך להיות זה שנשים גם מגישות את כתב האישום, זה הפוסט, גם מעמידות לדין, גם גוזרות את הדין, ובסופו של דבר כולם תולים את אותו אדם בכיכר. אבל יבואו ויאמרו, לא הכל צריך להיות באספקט הפלילי, בדרך הפלילית לבחון את הדברים. יש תחושה של אישה שהיא חיה איתה במשך כל השנים, והגיע הרגע מבחינתה לפרוק את החוויה הנוראית הזאת שהיא עברה. אז מה שאתה אומר זה שלאישה יש פריבילגיה להיות מעל החוק, ולהחליט מתי בא לה לצאת עם סיפור. נעזוב את כל ההשלכות שיש לזה בצד. נעזוב את זה שזה מסוגל להרוס חיים של אנשים ככה. מה זה להרוס? אבל אם זה מעשה באמת שהוא עשה, גם אם עברו כמה שנים, איך נדע? שיתמודד, שיצא אל מול המצלמות, אם זה גבי גזית ואם זה מישהו אחר ויגיד, היה או לא היה, אני זוכר את המקרה. אז בוא נדבר שנייה על זה. לא זוכר את המקרה. בוא נדבר על זה שנייה. הרי זה לוז-לוז סיטואשן מבחינת גברים. אם הוא יצא מול המצלמה והתנצל, יגידו, הנה הוא מתנצל, זה אומר שהוא עשה את מה שמיוחס לו, וצריך להוקיע אותו מהחברה, נכון? אם הוא יצא החוצה ולא יתנצל, יגידו, הנה, הוא לא לוקח אחריות. הוא לא מסוגל לשאת באחריות, הרי מבחינתנו, כמות זו איכות. אבל זה לא נכון. כמות זו לא איכות. בשנים האחרונות אנחנו רואים פסקי דין שמעידים על כך שגם נשים, ולצערי הרב באמת, יש נשים שמגישות תלונות שווא. על אחת כמה וכמה הקלות הבלתי נסבלת הזו של השבט. סוגיית תלונות השווא, אפילו נפגשנו כאן בנושא הזה ודיברנו על זה. אבל אני רוצה לשאול אותך, האם יכול להיות שאנחנו בוחנים? הרבה יותר פשוט לשבת מאחורי מקלדת ולכתוב פוסט. אין לזה השלכות, את לא מתמודדת עם הבן אדם, את לא באמת באה ומדברת איתו ומתעמתת. אבל יכול להיות שהבעיה היא בכך שאנחנו בעצם בוחנים סיפורים מלפני 30 או 40 שנה, על בסיס החוק שהוא די חדש למעשה, החוק למניעת הטרדה מינית. חדש ביחסית. יחסית, זה אומר שגם תלונות מלפני 15 שנים היו צריכות להתברר במסגרת החוק, נשים פשוט בחרו לא להגיש את התלונה, והיום במסגרת האווירה של העליהום שקיימת לצאת בפוסטים שאין דרך שלא לתמוך בהם. ההפך, אם אתה לא מיישר קו ולא תומך בזה, אז משהו לא בסדר איתך, שזה אגב מה שאני חווה בימים האחרונים. העניין הוא זה שאם אנחנו מפרידים שנייה את הנושא של ההטרדות המיניות ממה שקורה היום, אז נגיד כך, יש הטרדות מיניות. כן. יש חיזור ויש חזירות. גברים שנוהגים בחזירות צריכים להנש על כך. אוקיי. אבל יש סיבה שיש תקופת התיישנות בחוק, והתקופת התיישנות נועדה לייצר סדר במדינה. זאת אומרת שאם עברה תקופת... אז בסדר הזה, ואם זה, אם זה נסכם ממש במשפט, יש כמובן יוזמה של השרה גילה גמליאל להאריך את תקופת ההתיישנות, נדבר על זה בהזדמנות אחרת, בטח תהיה לנו. אני מודה לך מאוד, עורכת הדין מורן סמון. תודה רבה. תודה רבה שבאת אלינו.